9, אני אוהבת להתחיל בזמן. אז ערב טוב לכל היושבים על הבר. אנחנו יושבים על הבר כי האוניברסיטאות אחרות החליטו גם לצאת על הברים היום או בכל יום אחר, אבל אצלנו הבר הוא בזום. זה ייחודה וגדולתה של האוניברסיטה, שבעצם אנחנו יכולים ללמוד, שהאוניברסיטה פתוחה, שאנחנו יכולים ללמוד בכל מקום ובכל זמן, גם בלי תנאי קבלה, אבל תוך שמירה על רמה ראויה, ושמירת ערכי האקדמיה, שזה מה שחשוב לנו בימים אלה. אנחנו מצאנו לנכון לצאת בסדרת הרצאות, בסדרה הייתי אומרת קונסטרוקטיבית של הרצאות על מערכת המשפט, סדרה שבונה שאולי תלמד אותנו על קצה המזלג משהו על מערכת המשפט. הערב ההרצאה, אולי יותר נכון הדיאלוג, שיקיימו דוקטור יובל אלון, ופרופסור דניס סרביט, שניהם מן האוניברסיטה הפתוחה, ואנחנו נשמע על ביקורת שיפוטית וזכויות האדם. הדיאלוג הזה יהיה בערך 45 דקות, ואחר כך נפתח לשאלות. בינתיים אני מבקשת מכולם לסגור מיקרופונים, ואחר כך בזמן שאלות אנחנו נפתח כמובן. אפשר לכתוב בצ'אט, אני אשתדל לקרוא ולעקוב ואחר כך להעלות שאלות אם לא יצביעו וידברו. אז תודה רבה שבאתם, ובבקשה יובל ודניס, the floor is yours. אוקיי, תודה רבה. אז מה שאנחנו נעשה זה שאני אתחיל בהרצאה קצרה ודניס יגיב, ירחיב, יתנגד או יתמוך, כפי שהוא ירצה. אני רוצה להספיק לא מעט, אז בואו נתחיל. רגע, למה זה לא עובר? אוקיי. קודם כל השאלה, סדר הדברים, ככה בקיצור, השאלה שלנו היא למה צריך ביקורת שיפוטית בדמוקרטיה, או למה צריך ביקורת שיפוטית לדמוקרטיה, ומה ההצדקה של ביקורת שיפוטית בדמוקרטיה. מה שאני אעשה זה אעמוד ממש בקצרה על, על המשמעות של דמוקרטיה, או ליתר דו משמעות, כמו שתראו. אחר כך אני אומר במשפט אחד על מה טיבה ותכליתה של ביקורת שיפוטית, או של המרכיב של ביקורת שיפוטית שאדבר עליו. אז נעבור לעיקר לסיבה בשלה התכנסנו. מה מצדיק ביקורת שיפוטית? התשובה אחת המסורתית, אני אתן לה שתי גרסאות, גרסה אחת, אפשר לקרוא לה גרסה היסטורית, גרסה משופרת. אחר כך אני אציע תשובה נוספת או כיוון נוסף לצורך בביקורת שיפוטית, ובסוף אני אומר ממש בכמה משפטים, כמה ביקורת שיפוטית צריך בישראל, או למה בגלל היבטים מסוימים של של ההקשר של המציאות הישראלית אנחנו צריכים הרבה מאוד ביקורת שיפוטית. אז זה בערך יהיה סדר הדברים. הולך לכיוון הלא נכון. למה השאלה אם משהו דמוקרטי או לא דמוקרטי היא שאלה כל כך חשובה? אני רוצה להתחיל מאיזושהי הבחנה פילוסופית שנראית במבט ראשון פחות קשורה לעניין שלנו, בין מושגים עבים לבין מושגים רזים. מושגים עבים הם מושגים שמטענות שכוללות אותם פשוט נובעות גם עובדות וגם הערכה. נשמע קצת משונה, אבל תחשבו למשל שאני הבטחתי לדניס וליהודית שאני ארצה כאן הערב. כן? אז שני דברים נובעים מכך. אחד, שעשיתי איזושהי פעולה בעולם, הבטחתי להם. השני, שיש לי חובה, זאת אומרת, זה לא בסדר אם אני אפר את ההבטחה למשל, ואני אקום ואלך, לא יודע, בתור איזה מתיחה או בדיחה פנימית או משהו מהסוג הזה. טרור הוא עוד דוגמה למונח שיש לו, לא תמיד היו לו באופן היסטורי, אבל היום הוא כולל תיאור עובדתי של פעולה, נניח פעולה שמכוונת
להשיג מטרה פוליטית באמצעות פגיעה בלא מעורבים, והערכה, טרור הוא פסול. זה לא טענה נוספת, נכון? זה חלק מהמשמעות. אם מישהו יגיד לא, זה לא טרור, זה משהו אחר על פעולה שנטען לגביה שהיא טרור. ביטויים אחרים שהם ביטויים עבים, הם יהיו למשל מונחי גנאי. ביטוי כמו זיד, נכון? שהוא ביטוי גנאי ליהודים באופן היסטורי. עכשיו, קבוצת הז'ידים וקבוצת היהודים יכולה להיות אותה קבוצה בדיוק, כן? אבל יש הבדל בין שני המינוחים. שאומרים על מישהו שהוא יהודי, לא נובעת מהטענה שמייחסים לו גם את כל התכונות השליליות שבאופן מסורתי אנטישמי מייחסים ליהודים. לעומת זאת, כשאומרים על מישהו שהוא ז'יד, זה בדיוק מה שאומרים, נכון? שיש לו איזה שהן תכונות שליליות שאנחנו מייחסים ליהודים. גם מונחים אחרים, לא כל כך דרמטיים, עשויים להיות עבי. אני חושב למשל שמתנדבת או מתנדב זה מושג עבה. זאת אומרת, כאשר אומרים על אדם שהוא מתנדב, כל חייו יקדישה להתנדבות, כן? אז זהו שבח, לא בגלל תוספת, אלא בגלל שהתנדבות היא כוללת הערכה חיובית מטבעה. לעומת זאת, יש לנו מושגים רזים. טוב ויפה הם שתי דוגמאות מובהקות לכך. נובעת מהם כמעט רק הערכה. כשאני אומר על משהו שהוא טוב, תחשבו, בניגוד למשל למשהו שהוא הבטחה, אני כמעט לא אומר עליו כלום, נכון? אין עובדות, לא למדנו שום דבר על הדבר הזה שהוא טוב, חוץ מאשר שהוא טוב. אוקיי? אז זו ההבחנה שלנו, לא, אני לא חושב שהיא מאוד מרגשת, תלוי מה עושים איתה. תחשבו על מושגים עבים, אבל רק בתור תרגיל, כמכילים שני מרכיבים. מרכיב עובדתי ומרכיב של הערכה, אבל רק בכאילו, כן? אנחנו לא, יש פילוסופים שחושבים שהם ניתנים לפירוק, יש שלא, דמוקרטיה. דמוקרטיה היא באופן טיפוסי, אני רוצה לומר, מושג עבה. שלטון דמוקרטי הוא שלטון לגיטימי, ושלטון לגיטימי הוא שלטון דמוקרטי. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים על משהו שהוא דמוקרטי, אנחנו לא רק מתארים אותו, אנחנו גם מעריכים אותו בעין, כן? אנחנו אומרים על אותו הדבר שהוא שלטון לגיטימי או לא לגיטימי, נכון? דוגמה לביטוי כזה, אבל זה לא דמוקרטי, כן? להגיד שזה לא דמוקרטי זה להגיד שזה לא בסדר, נכון? זה לא בסדר שאתם לקחתם את הכדור והחלטתם לשחק כדורסל אחרי שכולנו קבענו שמשחקים כדורגל, זה לא דמוקרטי, כן? השתלטתם, המיעוט השתלט לנו על המגרש. לפעמים יכול להיות ההפך, זה לגיטימי, גם בדמוקרטיה מהוללת כמו ארצות הברית, קנדה, צרפת, הודו, ככה וככה, כן? לא משנה כרגע מה לצורך העניין. זאת אומרת, הקשר בין דמוקרטיה לבין לגיטימציה הוא קשר של משמעות. לפעמים זה לא ככה, לפעמים משתמשים בדמוקרטיה גם באופן רזה, פילולוגי, היסטורי. באתונה היו עבדים, אבל היא נחשבת להם הדמוקרטיות. עכשיו, התשובה לזה היא כן, אתונה נחשבת להם הדמוקרטיות, אבל היא לא הייתה דמוקרטיה, נכון? אז במובן אחד כן, במובן אחד לא. לפעמים מציגים את האימות הזה בטעות, כאימות בין שתי תפיסות של דמוקרטיה, אבל מה שיש פה זו אקוויווקציה. אלה שתי משמעויות שונות, שמאוד מאוד קל לגלוש מאחת לשנייה, אבל צריך להיזהר בכך מאוד מאוד. במושג העבה, דמוקרטיה ושלטון לגיטימי הם אותו דבר. רק שלטון דמוקרטי הוא לגיטימי, וכל שלטון לגיטימי הוא שלטון דמוקרטי. אין שלטון לגיטימי שאינו דמוקרטי. מכאן, מהזהות הזאת, נובע שדמוקרטיה היא שלטון בהסכמת הנשלטים, יש בה שוויון, ערך של בני אדם באופן כזה או אחר, כלומר שוויון של בוחרים, למשל אדם אחד כל אחד, אבל יכולות להיות שיטות בחירות אחרות, שלטון הרוב, יש מרכיב רובני משמעותי שמבטא את השוויון הזה, מכבדים זכויות אדם ומיעוטים, נכון? כי שלטון לגיטימי חייב לכבד שלטון זכויות אדם ומיעוטים, אחרת הוא סוג של עריצות, ועריצות אינה לגיטימית. ולכן יש פלורליזם וסובלנות והפרדת רשויות ושלטון החוק, ובאופן טיפוסי בדמוקרטיה כזאת יהיו מרכיבים שונים
יהיו מרכיבים של דמוקרטיה ישירה, למשל ההיבט הייצוגי של הכנסת, מרכיבים של דמוקרטיה דיונית, זו דמוקרטיה שבה מנסים לייצר קונצנזוס בכל מיני תהליכים, מרכיבים של דמוקרטיה השתתפותית, שיתוף ציבור, החלטות שמתקבלות במשותף, גופים של חברה אזרחית שמשתתפים באופן כזה או אחר ותורמים לדיון הציבורי ועוד כהנה וכהנה. עכשיו נשאלת השאלה אם ביקורת שיפוטית היא מרכיב כאן או לא. המובן השני של דמוקרטיה, המובן הרזה ששמתי בעמודה השנייה, מזהה דמוקרטיה באופן מילולי, נכון, עם שלטון העם. ולכן הוא שלטון העם, הרבה פעמים הופך להיות, כלומר שלטון הלאום או האתנוס, הוא נתפס כשלטון רוב האזרחים, זכויות כמו כל דבר אחר יכולים להיות תלויים ברצון הרוב, יכולה להיות עבדות, יכול להיות שאין אנשים זכות הצבעה, הדמוקרטיה היא באופן טיפוסי ישירה, מרכיבים של דמוקרטיה דיונית והשתתפותית לא חיוניים, ולא חייבת להיות ביקורת שיפוטית, נכון? או שכן או שלא, זה לא משנה למובן המילולי הפילולוגי הזה העתיק שאנחנו מדברים עליו. ובואו נסתכל פשוט על דוגמאות, על מקרי בוחן, מה דמוקרטיה במובן הראשון, העווה, ומה דמוקרטיה במובן השני הרזה. מלוכה נאורה, כן, שמכבדת זכויות אזרח ויש בה חברה פתוחה ופלורליזם, לא דמוקרטיה באף מובן, נכון? לא אחד ולא שתיים, כי היא מלוכה, וגם מלוכה כזאת אינה לגיטימית, נכון? אם העם יתקומם יום אחד ויפיל את המלך, אז זה יהיה לא יפה להוציא אותו להורג, כן? ואולי נפשע, כי אנחנו מדברים על מלך נאור שקיבל זכויות אזרח, והחברה הייתה פתוחה, ולא היו פשעים, ולא צריך פה להסיר ראשים חס וחלילה, אבל אם העם תופס את השלטון, הציבור, זה נראה לנו לעניין. הדמוקרטיה האתונאית, עבדות נרחבת, עצומה, יותר עבדים מאזרחים, וגם אין זכויות אזרחיות לנשים. זו דמוקרטיה או לא דמוקרטיה? במובן הראשון העווה, זו לא דמוקרטיה, נכון? אם אנשים תתקוממנה ותפסקנה לציית לחוקים, זה יהיה לגיטימי. אם אנשים או העבדים ימרדו, זה יהיה לגיטימי, כי השלטון לא לגיטימי, כן? במובן שאנחנו מתכוונים אליו עכשיו, תסבלו את האנכרוניזם, ועל זה שאני מדבר על אתונה של לפני 2600 שנה, כאילו זאת מדינה פה מימי. ארצות הברית בתקופת העבדות, אותו דבר, נכון? וריאציה של אותו דבר, למרות שמדובר על מיעוט יחסי של עבדים במשך רוב הזמן, אם כי לא בכל המדינות כל הזמן. האימפריות הבריטית או הצרפתית, שבמידה זו או אחרת, שררה בהן דמוקרטיה, כן? במדינות האם. אבל לא בקולוניות, וקולוניה שמתקוממת עושה זאת באופן לגיטימי, נכון? כי השלטון עליה איננו לגיטימי. דוגמה מעניינת, אז כל אלה הם לא דמוקרטיות במובן העווה, גם אם הן דמוקרטיות במובן הרזה. מקרה גבול מעניין, שהוא נראה לנו דמוקרטיה במובן העווה, אבל עשוי להיות גבולי במובן הרזה דווקא, הוא ארצות הברית, כאשר הנשיא נבחר על ידי מיעוט של המצביעים בגלל שיטת הבחירות המוזרה שלהם. כן, זה קרה 5 פעמים בהיסטוריה, בסך הכל, אבל 2 מ5 הפעמים האלה היו בוש השני וטראמפ, זאת אומרת זה קורה או מועד לקרות יותר ויותר, ואז גם נראה שהבעיה או הקושי במובן השני של דמוקרטיה של שלטון הרוב מקדים אפילו את המובן הראשון, כן, יש בעיה גם במובן הראשון אולי, אבל נראה שהבעיה מתקדמת יותר או זריזה יותר במובן השני. אז עכשיו אנחנו מדברים על דמוקרטיה אחד. אנחנו שואלים מה המקום של ביקורת שיפוטית בדמוקרטיה כשלטון לגיטימי. זאת אומרת, למה שלטון לגיטימי צריך שתהיה בו ביקורת שיפוטית, או לא? כן, או שאולי אפילו פוגעת בלגיטימציה שלו. כן, כל האפשרויות האלה כרגע נמצאות במרחב, וזאת השאלה. כן, השאלה איננה שאלה על המשמעות המילולית של דמוקרטיה, היא לא מעניינת אותנו, והיא לא על דמוקרטיה רזה. לא היינו מתכנסים פה, אף אחד מכם לא היה מגיע כמעט, אני מניח, לשמוע
דיון או הרצאה בשאלה האם ביקורת שיפוטית או לא מתיישבת עם דמוקרטיה במובן הצער ההיסטורי שבו גם אתונה עם העבדים היא דמוקרטיה. למי אכפת? נכון? וזה בטח לא היה מרגש את הציבור, כפי שהסוגיות האלה מרגשות את הציבור כעת. לכל היותר זה היה נחלתם של כמה מומחים, היינו יושבים פה בסמינר מצומצם וקוראים מקורות עתיקים. ביקורת שיפוטית. ביקורת שיפוטית יש מכל מיני סוגים. בית המשפט מבקר, החלטות מנהליות, יש סתירות בין חוקים, יש 1001 סוגים של ביקורת שיפוטית. אנחנו מתמקדים פה בסמכות בית המשפט לפסול חוקים, כשהנימוק או הטעם לכך הוא פגיעה בזכויות אדם ואזרח, ובפרט זכויות של מיעוטים. זאת אומרת, זאת השאלה. זאת שאלה יותר צרה משאלת הביקורת השיפוטית בכלל, אבל אני חושב שגם זו השאלה במרכז הדיון, וגם זו שאלה מרכזית שההצדקות לחלק מהמקרים האחרים לפחות, לדעתי, נשענות עליה, כן? אם כי על כך אפשר להתווכח, כי יש פה לגבי סוגים מסוימים של אחרים של ביקורת שיפוטית, אבל ממילא זאת לא הרצאה במשפטים, ולא דניס ולא אני ולא יהודית משפטנים, אז נחליק את כל השאר ונלך למה שמעניין. מה מצדיק ביקורת שיפוטית? למה שלטון לגיטימי נדרש לביקורת שיפוטית? השאלה אומרת למה בית המשפט ספציפית או גוף שיפוטי, לא נהיה קצת פחות ספציפיים כי זה לא חייב להיות, זה יכול להיות בית משפט לחוקה, זה יכול להיות איזו מועצה מיוחדת, כן? אבל למה בית גוף שיפוטי, ובהמשך התבהר מהו גוף שיפוטי, למה אני מתכוון, למה הוא ספציפי טוב ובמה הוא מועיל? כלומר, למה זה נחוץ ולמה זה טוב? בואו נזכור, הכנסת או הרשות המבצעת, כלומר גם הרשות המחוקקת וגם הרשות המבצעת טועה או עשויה לטעות בהרבה נושאים קרדינליים. כשהם מחליטים על קיצוץ לא נכון בתקציב הבריאות, אנשים ימותו. כשהם מחליטים להעלות מיסים איכן שלא צריך, או להגדיל תקציבים בצורה לא נכונה, אנשים משלמים מחיר יקר, ויכול להיות שגם אז אנשים, אולי גם אם לא בטווח מיידי מתים, ודאי סובלים. זאת אומרת, אין החלטות, הרבה מאוד החלטות הן דרמטיות. גם ההחלטה לפתוח במלחמה היא דרמטית, כן? ההחלטה, לא יודע, להילחם בחזית הזאת במקום ההיא, לפלוש לקפריסין, כן? כל אלה הן החלטות שבאופן טיפוסי לא נראות לנו מושא לביקורת שיפוטית, אבל הן לא פחות חשובות לחיינו מאשר ההחלטות שאנחנו מדברים על הצורך בביקורת שיפוטית בהן. אז למה? למה בהקשר של זכויות, זכויות אדם, זכויות אזרח, זכויות מיעוטים, מוצדק איזה ביקורת, מוצדק קיומו של גוף על? ובאופן יותר ספציפי, אם הכנסת מספיק טובה להחליט על מלחמה או שלום, על בריאות או לא בריאות, על הפרטה או על עמה, למה היא לא יודעת או לא מוכשרת להגן או להחליט על זכויות המיעוטים ועל זכויות אדם? כן, השאלה היא שאלה של דימרקיישן, של גבולות. למה פה כן ופה לא, אם בכלל? אז בואו נלך לתשובות. תשובה אחת, התשובה היסטורית, תשובה מסורתית, אני קורא לה חרדת ההמון. היא ניתנה, הדוגמה המובהקת של ההיסטורית היא מנסחי החוקה האמריקאית. הרעיון היסודי הוא, יש פה ציטוט של אלכסנדר המילטון, אתם יכולים להציץ בו תוך כדי שאני מלהג, התפיסה היא שההמון מטבעו, באשר הוא המון, מועד לאבד את העשתונות, וכאשר הוא מאבד את העשתונות, הוא עשוי להחליט על כל מיני חידושים מסוכנים בממשלה, כן? Dangerous innovations in the government, and serious oppressions of the minor party in the community, נכון? ההמון מועד להתלהט, וכנגזרת מכך, גם נציגיו בפרלמנט, והתוצאה היא לא טובה. עכשיו, זוהי מסורת, אם יש משהו שהטריד את המחשבה הפוליטית במאה ה-18 וגם קצת מאוחר יותר, היא באמת החרדה מפני העם ומפני ההמון, והחוקה האמריקאית היא באמת דוגמה פנטסטית לאיך עושים דמוקרטיה שבה בעצם העם לא אמור היה להיות בשום אופן להשפיע על שום דבר חשוב.
כן, עכשיו נאחזים בקצת הפוך, אבל זה היה מרכיב מאוד משמעותי של הסיפור. אנחנו יכולים לטעון אם ככה, בשם התשובה הזאת, שנציגי הרוב מועדים לא למלא את תפקידם כהלכה, בגלל שהעם או ההמון נוח למוניפולציה ולרגשנות, מתוך איזושהי עוינות שוודאי קיימת בהרבה חברות או הרבה חברות כלפי זכויות מיעוטים וכלפי זכויות יחידים, יש גם אנשים מעצבנים, לא צריך להיות חלק ממיעוט, וכל מיני סכנות פוליטיות, נכון? המבנה הפוליטי יכול לעודד מרוץ לתחתית של רדיפות או פגיעה בחירויות, גם אם לא רוב הציבור רוצה בכך, מיעוט מאוד מעורב רוצה בכך, יש פה כל מיני דינמיקות שמדעני מדינה ודאי ייטיבו לתאר ממני, אבל שהן מועדות להביא להקצנה ולפגיעה, בעיקר בעיתות חירום ועיתות קושי. התשובה הזאת, יש בה משהו, אבל היא ודאי לא נוחה לשמיעה ולא לעיכול, בגלל האריסטוקרטיות שבה. זאת אומרת, משום שהיא מבטאת סנטימנט אנטי-עממי מובהק, לפחות בניסוחים של חלק מהאישים הבולטים שהיו מעורבים בה. אבל אנחנו יכולים לתפוס את האמת שבה, או לפחות את הגרעין ההצדקתי שיש בה, גם בלי זה, גם בלי הרטוריקה שההמון נוח להיפעלויות מסוגים שונים. והתשובה הפשוטה היא שאנחנו כולנו מועדים לטעות ולפחוד ולהילחץ ולהיות מוכנים לצעדים שיפגעו בזכויות של אחרים בשעות חירום או מצוקה למשל. זה לא משהו עליהם, זה משהו עלינו, על כולנו. וחוקה או ביקורת שיפוטית במקרה הספציפי הזה היא סוג של קבילה עצמית. זאת אומרת, זה כן השלטון שלנו, אבל אנחנו לא רוצים שבקלות מדי, שבסערת הרגע נחליט כל דבר לגבי נושאים קרדינליים כמו הזכויות של מיעוט. ההיגיון מאחורי זה נוסח בצורה, אני חושב, יוצאת מהכלל על ידי פילוסוף בשם יון אלסטר, שהדוגמה שלו לקבילה עצמית היא הסיפור על יוליסס, שאם אתם זוכרים באודיסאה, חוזר הביתה מאיתקה, ובדרך בים הם עוברים היכן שהסירנות שרות, וכידוע שירתן של הסירנות מפתה מאוד, וכל מי ששומע קופץ למים ועובד. מלאכים רבים עבדו לשירת הסירנות. מה עושה יוליסס שרוצה לשמוע כמובן את שירת הסירנות, אבל לא רוצה לקפוץ למים? את כל המלאכים הוא שם להם התמים באוזניים, כלומר, ואותו הם מצווים שיקשרו לתורן, כן, לתורן האונייה, ולא ישמעו לשום צעקה ופקודה שלו להתיר אותו ולתת לו לקפוץ למים. וככה קשור, כשהוא קבל את עצמו באופן הזה, הוא מצליח לשמוע את שירת הסירנות ולצאת מהסיפור בחיים, וכך הוא שמע את שירתה המופלאה. עכשיו אומר לנו אלסטר, זאת אסטרטגיה רציונלית. יש טובין, יש דברים שאיננו יכולים לממש, שאיננו יכולים לזכות בהם בלי איזשהם מנגנונים שקובלים או מכבידים עליהם. דוגמאות הקלאסיות יהיו נישואין, שיש טובין, אני לא, הרעיון שאדם כל בוקר קם או קמה ובוחרים את בני זוגה מחדש, הוא רעיון יפה ורומנטי וגם מוגזם, והוא לא מאפשר לממש חלק מהטובין שאורח חיים מסוים יכול לגלם וניתן לממש במסגרתו. יש אורחות חיים אלטרנטיביים שבהם אולי אפשר לממש טובין אחרים שאי אפשר במסגרת הזאת, אבל הקושי לצאת מנישואין, ההכבדה העצמית הזאת, הטקס, ההכרזה בפני העולם, הרכוש המשותף, הפרויקטים המשפחתיים, כל אלה שנתפסים ככבלים לפעמים במובן השלילי, הם גם מה שמאפשר לנו, כאשר הם מאפשרים לנו, לממש סוג מסוים של טוב, שלא ניתן למימוש שונה. דוגמה אחרת, תהיה לסלק מהבית את כל סוגי האוכל שאני מועד להתפתות מהם כשאני עושה דיאטה, מסיבות רפואיות או אישיות, נכון? אני אגיד, מה, למה, אם אני רוצה, אם אני מחליט שאני רוצה לעשן עוד סיגריה, או אם אני מחליט שאני רוצה זה, לא, אני לא ריבון על עצמי,
תוציא את זה מהבית, נכון? זה אני מחליט להוציא את זה מהבית, כי אני לא רוצה שיהיה מכשול בפני עצמי. עכשיו, ההיגיון של אלסטר באופן כמעט, גם הוא עצמו באופן כמעט טריוויאלי, מוכל על הסדרים חוקתיים. את הסדרים חוקתיים, חלק מההצדקה שלהם, מהרציונליות שבהם, הוא זה. כן? אנחנו לא מכונות שבכל רגע העדפות שלנו ומיטב שיפוטנו אוברול והכל מתלכד ואנחנו בני אדם. אוקיי? אז זה היה נימוק אחד. קראנו לו חרדת ההמון בגרסה הגרועה וכבילה עצמית בגרסה הלא מתנסית. שמה שעומד מאחוריו הוא שהנציגים שלנו מועדים לפעול גרוע בגללנו, בגלל שהם ואנחנו בשעות חירום או מצוקה או מסיבות פוליטיות שונות, הם מועדים לנהות אחרי כל מיני רעיונות פוגעניים. אני רוצה להציע עוד נימוק, נימוק שני, והוא אומר שגם כשנציגי הרוב ממלאים את תפקידם כהלכה, בתור נציגי הרוב הם מועדים לפגוע בזכויות. זאת אומרת של שום דבר לא צריך להתקלקל, כאילו לא צריך להיות באותה התרגשות, באותו אורח, בשעת חירום או בשעת מצוקה. וזאת למה? תראו, נציגי הרוב פועלים למימוש תפיסה של הטוב. פלגה א' נבחרה על הבטחת בחירות של לסלול פה כביש, או לעשות שם נמל. ומפלגה ב' נבחרה על שום משהו אחר, וזאת החובה שלהם כלפי הנציגים לממש את זה. כן? והרוב במובן הזה, וזה יכול להיות גם רוב של עסקאות ושל קואליציות, מועד לא לספור את המיעוט. נכון? תחשבו שהכביש, המפלגה הזאת נבחרה לסלול כביש, והוא פוגע בי. באופן ספציפי, בי פגיעה לא צודקת, פוגע בזכויותיי, זה לא דוגמה נורא טובה של זכויות אדם, אבל רוח הדוגמה, אני חושב, ברורה פה. לאף אחד לא נורא אכפת ממני, אני טיפוס די בלתי נסבל, אין לי אפילו הרבה חברים, מבחינה פוליטית, אם אני אתחיל לצעוק שזה פוגע בזכויות שלי, אנשים יגידו, כן, נכון, זה באמת לא בסדר, אבל אף אחד לא הולך להתגייס לפעולה עבורי, כי באמת, גבול למה בני אדם, אפשר לצפות מבני אדם לעשות עבור שכן מעצבן או, או, או משהו ממין זה. והנציגים שנבחרו עם המנדט של לסלול את הכביש, של, הם ממלאים את התפקיד שלהם כנציגים, נכון? זה היה המצע שלהם, זה הסיפור. יכול להיות שאפשר היה לעשות את הכביש אחרת, כן. אבל זה מסובך וזה מורכב וזה דורש קואליציה אחרת וזה מעכב וזה לא. זה לא, בתור נציגי המצע הזה, זאת לא העבודה שלהם. זאת אומרת, זה לא מה שהם אמורים לעשות. הם לא אמורים לתת כזה משקל לזכויות שלי כאשר הם נבחרו ואמורים לייצג את המיעוט. אז מיעוטים ויחידים מועדים ללכת לאיבוד בשלטון רובני. שלטון הרוב הוא שלטון הרוב, ובהיותו שלטון רוב יש מי שהולך בו לאיבוד. עכשיו, זה שהמיעוט לא קובע את המדיניות, זה אנליטי כשאנחנו אומרים שלטון רוב. אבל זכויות הן בדיוק המקום, הן בדיוק סוג האינטרסים החיוניים שאנחנו מסמנים, שאנחנו סבורים שראויים להגנה מיוחדת, שאנחנו סבורים שגוברים על הרבה מאוד שיקולים תוצאתיים אם לא על כולם, נכון? זכויות אדם באופן מובהק, תמיד מביאים את הדוגמאות, אם כבר אנחנו בדוגמאות היפותטיות, כן? אז טובת הכלל עשויה לחייב לקחת את חיליק הבריא, שהוא אפילו יותר מעצבן ממני ואין לו חברים ואף אחד לא אוהב אותו ולא יסבול מהיעדרו, ולחלק את דבריו של חיליק, נכון? את הלב ניתן למישהי שהולכת, שעובדת על תרופה לסרטן, ואת הכליות ניתן לשני ילדים ממש זה, ואת הכבד ניתן לאיזה כנר מפורסם שיוכל להמשיך לענג את הציבור עוד שנה. טובת הכלל יוצא, אבל אנחנו חושבים שזה לא מתקבל על הדעת, נכון? זה לא אפילו איזה אופציה רצינית לדון בה, כי אנחנו, אלה זכויות שאסור לפגוע בהן, לא הורגים אנשים בשביל לחלק את האיברים שלהם, זה לא, זו לא אופציה.
המציאות היא פחות דרמטית בדרך כלל מלחלק את איבריו של חיליק המסכן, אבל העיקרון הוא אותו העיקרון. דיברנו קצת על עסקאות פוליטיות, שגם הן תורמות לדינמיקה הזאת, כן? אתם תיתנו לי את הכביש, אני אתן לכם את זה, ומיעוטים ויחידים יכולים ללכת לאיבוד. אני לא אדבר על גירעונות דמוקרטיים, כדי לא לגלוש יותר מדי. אז אלה החסרונות שאפשר לדבר עליהם של הפרלמנט, של הגוף הייצוגי. למה הוא לא טוב באופן טיפוסי? הוא פשוט גרוע להגן על זכויות. זה מתוך ייצוגיות, וזה בגלל העיקרון הרובני, וזה בלי להיות לא בסדר, ובלי להיות רשע, ובלי להיות מנוול, אלא פשוט זה המבנה המוסדי, האופן שבו פרלמנט עובד ומתוכנן, שבו הנציגות עובדת, שבו צריך לתת דין וחשבון לבוחרים, הוא לא, כן, תארו לכם, בתור נציג מפלגת הכביש, אני אבוא למצביעים ויגיד, לא עשינו כביש, אבל שמרנו לדניס על הבית, כן? אני מניח שהבוחרים יזרקו אותי מכל המדרגות, בחרנו אותך לעשות כביש, אתה אל תספר לנו סיפורים על דניס, כן? וזה עניין מבני. יתרונות הביקורת השיפוטית היא לא ייצוגית, אין מחויבות לתפיסת טוב ספציפית, אוהבים הרבה לדבר על זה ששופטות ושופטים זה בני אדם, ויש להם דעות ויש להם עמדות, הכל טוב ויפה. אבל אין להם מחויבות במובן שיש לנציגים מחויבות לתפיסה של טוב. הם לא answerable, כן? הם לא צריכים לתת דין וחשבון על זה שהם לא סללו את הכביש במובן הזה. ממונה ולא נבחרת, בלתי תלויה, שזה נגזר מצורת הבחירות, מתמחה במקרים פרטיים. גוף שיפוטי גם מתמחה לא רק באיזושהי חקיקה כללית, לא רק באיזושהי מקרונות, אלא בלבוא ולהגיד, תראו, זה לא בסדר. נכון? לעשות את זה לקבוצת האנשים הזאת, או לאיש הזה, זה לא צודק. כן? יפה מאוד שאתם רוצים לקדם את זה טוב, אבל פה יש אי צדק. כן? והעניין הזה של מקרים פרטיים הוא חיוני. עוד דבר, שלא נזכר קודם, הוא הזכות לתבוע זכות. כן? כאשר אומרים שיש לי זכות, בעולם שבו יש זכויות, יש לאנשים גם את הזכות לתבוע אותם. זאת אומרת, תחשבו רגע על עולם בדיוני כזה, שלא מפרים בו זכויות, אותו מלך שדיברנו עליו, הוא באופן מקרי לגמרי, בעולם ההוא לא שמעו על זכויות מעולם, אבל המלך באמת הוא לא עושה שום דבר רע לאף אחד. האם בעולם כזה, שבו אדם לא יכול לתבוע את זכותו, רק במקרה לא מפרים אותה, יש זכויות? לא אם זה עולם טוב או לא טוב, יכול להיות שהוא עולם טוב, אבל בעולם כזה נראה שאין זכויות. זכות כוללת את האפשרות שאני אבוא ויאמר, פגעו לי בזכות, זה לא בסדר, זאת זכותי. ואני לא יכול לבוא ולעשות את זה לפרלמנט או לכנסת, אלא אם כן אני מספיק גדול. אבל אני מועד להיפגע בדיוק בגלל שאני לא מספיק גדול. בין אם אני קבוצת מיעוט ובין אם אני יחיד. דבר האחרון שנוטים להתעלם ממנו ולזלזל בו, הוא אתוס מוסדי. דיברנו בהתחלה, אמרתי בראש השקופית, שאין מחויבות לתפיסת טוב ספציפית. צריך, בבית משפט צריך להיות בנוי כך, גם שאנשים יפעלו במקצועיות שבה הם מתנתקים ככל שהם יכולים מתפיסות טוב ספציפיות, כאשר אלה אינן רלוונטיות. וזה יכול להיות, וזה תלוי, שוב, אתוס מוסדי, אופני הצדקה, איך מנמקים פסקי דין, מה מתקבל בערעור ומה, כל החברות הזה, כל המבנה הזה, יכול לתת עבודה, שום דבר לא מבטיח שום דבר, כן? אין הבטחות, אבל מצד שני, ראוי גם לא לזלזל במה שכן ניתן להשגה, מה שמתקלקל לפרקים או מתקלקל בהקשרים מסוימים, אבל שהוא חיוני. אז מה שיוצא בטיעון הזה, וזה אני חושב המסקנה החשובה פה, הרשויות לא רק מתנגשות, מדברים פה כל הזמן על התנגשות רשויות ואיזון בין, הרשויות משלימות אחת את השנייה, משום שיש דברים שביקורת שיפוטית והרשות השופטת עושה, שהפרלמנט לא בנוי לעשות, הוא לא בנוי לעשות אותם, ואם אנחנו חושבים שזה חשוב, והדיון כולו מניח שזכויות אדם וזכויות מיעוטים הם עניין חשוב, אז יש פה השלמה
של הפרלמנט, ולא התנגשות איתו ומלחמה איתו. השלטון הוא אחד, כן? אנחנו, לא הפרלמנט זה אנחנו, ולא בית משפט זה אנחנו, הם שניהם חלק מהשלטון עלינו. אני אסיים, השקופית האחרונה. כמה ביקורת צריך אצלנו, ואיך? העיקרון הכללי שאנחנו דיברנו עליו עד כה, בסך הכל מאפשר מגוון די רחב של הסדרים. זה השקופית הלפני האחרון. איך מכילים עיקרון על מקרה ספציפי? תחשבו על הבטחות, או מתי מישהו הבטיח, מתי לגיטימי לא לקיים הבטחה וזה לא נחשב הפרה שלה. התכלית של המוסד או הכלל, נכון? דיברנו מההתחלה, התכלית של הביקורת השיפוטית, היא להגן על זכויות יחידים ומיעוטים. וכשאנחנו באים לבחון הסדר ספציפי בהקשר הישראלי והצעה ספציפית, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו אם היא תעשה את העבודה או לא תעשה את העבודה. ובשביל זה אנחנו צריכים להסתכל על ההקשר הישראלי. אין לנו מקום אחר להסתכל בו. זאת שאלה שאיננה רק משפטית, היא אפילו לא בעיקר משפטית. זאת אומרת, העובדות הרלוונטיות הן לא רק עובדות משפטיות על חוקים אחרים, אם כי גם. אבל בישראל יש לנו מיליוני נתינים תחת שלטון ישראלי, שאינם אזרחים. יש לנו מיעוט אזרחים מובנה, המיעוט האזרחים הערבים, כאשר אין זהות בין אזרחות ללאום. מדינת ישראל אינה מדינה ישראלית, האזרחות הישראלית והלאום הישראלי נפרדים. מדינה יהודית ודמוקרטית, על פי חוק וגם על פי הפרקטיקות וההתנהלות של הפנימית, היא ודאי מדינה יהודית. זאת אומרת, זה חלק מההקשר המיוחד שישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. זאת אומרת שהמיעוט בה הוא גם מיעוט מובנה, כן? הרבה פעמים כשמדברים על רוב ומיעוט יש תחושה שזה אקראי, יום אחד אתה, יום אחד אני, יום, כן? אם מיעוט מובנה הוא מיעוט מובנה, ויש פה מצב חירום די תמידי ותפיסה של המיעוט כאויב. עכשיו, מה שאנחנו צריכים במצב הזה זאת ביקורת שיפוטית שתגן על המיעוט, והיא תגן עליו כשזה נראה כמצב חירום, והיא תגן עליו תוך כדי עימותים שעשויים. זאת אומרת שאנחנו בסיטואציה שבה צריך הרבה מאוד ביקורת שיפוטית כעניין, כדי לממש את התכלית שלה, שהיא הגנה על זכויות אדם ועל זכויות מיעוטים. זהו, דניס, אליך. תודה רבה, יובל, מאוד. אני למדתי הרבה. דניס, אליך, אבל יש די הרבה שאלות בצ'אט, האם אתה רוצה להתייחס לשאלות או שאחר כך אנחנו ניקח את השאלות? דניס, אתה תחליט. מאחר ולא קראתי את השאלות, אז אני מנוע מלהשיב עליהן ממילא. אוקיי. אבל בכל מקרה, שיהיה ברור, אני לא מתכוון לתת הרצאה מבחינת אורכה כשוות ערך להרצאה של יובל, שהייתה מאוד מעניינת, מרתקת מבחינתי, כי הקהל שמשתתף יוכל להעריך מה זו נקודת מבט פילוסופית על הסוגיה, ומה זו נקודת מבט מתחום מדע המדינה, שקשור גם להיסטוריה. ואני רוצה דווקא לומר שיש מעין השלמה בין שתי התפיסות. אני כמובן לא מתכוון לבקר ולומר שאני אבוא ואציג גישה שנוגדת את ההצדקות שהביא לביקורת השיפוטית. אני פשוט רוצה בעצם להתחיל בדבר שבוחן את המציאות ולא רק את העיקרון. סליחה, רגע, דניס, יובל, אתה יכול להפסיק את השיתוף שלך, בבקשה? אוקיי. בסדר? אוקיי. יופי. אוקיי. אז מה שאני רוצה בעצם, אני רוצה לפתוח את דבריי ולומר שהממשלה הזאת שקמה בעקבות הבחירות ב-1 בנובמבר, לא המציאה את הוויכוח הזה. זהו ויכוח עתיק יומין במשטרים הדמוקרטיים. וימיו של הוויכוח הזה כימי המשטר הדמוקרטי בעולם, באירופה ובארצות הברית, ובמיוחד מאז מונטסקיו ורוח החוקים שמבוסס כידוע לכולנו על הפרדת הרשויות.
אבל חשוב להבין שמשטרים דמוקרטיים ושליטיה של מדינות דמוקרטיות לא הזדרזו לממש הלכה למעשה את העיקרון הזה של הפרדת הרשויות. אפשר לומר שמונטסקיו חיבר את עשרת הדיברות של המשטר הדמוקרטי, אבל הלכה למעשה נדרשה כברת דרך ארוכה מאוד כדי להגיע למימושה בתוך המשטרים הדמוקרטיים. למעשה, ואני רוצה ממש לומר את הדבר הבא, וקודם כל לקחת את נקודת המבט ההיסטורית, בהמשך אני אתייחס למה שקורה ב-50 שנה האחרונות. במרבית המדינות הדמוקרטיות, מאז סוף המאה ה-18, מאה ה-19, מחצית הראשונה של המאה ה-20, נושא הביקורת השיפוטית כמעט ולא התייחסו אליו מאוד. זה בעצם היה, הרשות השופטת תמיד הייתה הזרוע החלש ביותר, החלשה ביותר מבין כל הרשויות. הפרדת הרשויות, ואני רוצה אולי להשתמש במינוח אחר, אני תמיד משתדל לסטודנטים להסביר, המושג קצת מטעה כי הוא מכוון לכך שכל רשות פועלת בתוך השדה שלה, היא אוטונומית, היא נפרדת, בעצם לא על זה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים בעצם על תלות גומלין בין הרשויות. באיזו מידה זו מתערבת באחרת ולהפך. אבל תלות הגומלין הזאת לא הייתה מאוזנת. וזאת מחמת שני עקרונות. הראשון העיקרון הדמוקרטי, קרי הריבונות העם, הריבונות האומה, ובאמת האומה במובן האזרחי, יובל לא במובן האתני, הדומיננטי, אין ספק שהעיקרון הדמוקרטי הגביל במידה רבה את הרעיון הזה, או קבע בעצם את עליונות הרשות המחוקקת והמבצעת על הרשות השופטת. ואני פה מתאר עובדות, אני לא בא אם זה בסדר או לא, אפרופו הרזה והווה שהתייחסת אליו בתחילת הדיון שלך. והעיקרון השני, שקבע שנים רבות, מאות שנים, כן, שהרשות השופטת היא בעלת עוצמה חלשה יותר ביחס לרשות האחרות, עיקרון הייצוג, אשר קבע בצורה ברורה את בחורת הפרלמנט. לכן הייתה אולי הפרדה, אבל ודאי לא שוויון בין הרשויות. ואני רוצה, בטח מי שמכיר אותי יגיד, או מתי הוא יגיד את המילה צרפת, אוקיי? כן, המהפכה הצרפתית. המהפכה הצרפתית, אני רוצה להזכיר, שהיא נתפסת כיחד עם ארצות הברית, אבל תכף נתייחס לדגם האמריקאי, היא צמיחה משטר שהעניק אמון מלא, בפרלמנט וגילה חשדנות יתרה כלפי בתי הדין וכלפי בתי המשפט. אני רוצה להזכיר באותה תקופה שנאסר על השופטים לבקר ולהתערב ולפקח על פעולות המנהל. לא אתייחס למקרה הבריטי, אני אמרתי שאני רוצה לעשות דיון קצר יחסית כדי לאפשר הרבה מקום לשאלות. אני רוצה לקחת את הדוגמה האמריקאית דווקא, משום שבעצם ארצות הברית היא המדינה הראשונה, שלא רק שכוננה חוקה, אלא, ותיקרון הפרדת הרשויות, היא גם בעצם ממשה את העיקרון של ביקורת שיפוטית, והפכה את החוקה לאמנה חברתית. עכשיו, מהפרינה הזאת, צריך לבוא ולומר שדמוקרטיות במאה ה-19, בתחילת המחצית הראשונה של המאה ה-20, הפרדת הרשויות קובדה באופן חלקי, ושנים רבות לא ערערו על עליונות הפרלמנט. ולמה? כי החוק, אותו חוק שחוקק המוסד המחוקק, נתפס כחוק צודק ומושלם ותקני, משום שמי שמחוקק אותו הוא הפרלמנט,
כלומר נציגי העם. עכשיו, השינוי הגדול, והתייחסת לכר ביובל בהרצאה שלך, זה באמת התפיסה של אמילטון, שבאמת אתה קראת לזה חרדת ההמון, או חרדה מפני המחוקק שמייצג את ההמון, ואני חושב ש... ופה אני מגיע בעצם לעובי הקורה, כי אמילטון והפדרליסט, שאגב הם הביאו משאלה, אמרתי, הכרה בביקורת השיפוטית בעצם נחקקה רק ב-1803, באיזה דיון מפורסם, לא אכנס לפרטים, אבל הייתי אומר בצורה כזאת, וזה שני המושגים שלהם אני רוצה להעמיד את כל ההרצאה שלי כולה. אמילטון וחבריו, יותר ממה שהיו דמוקרטים, הם היו ליברלים. כל ההסדר הזה בעצם, השינוי הגדול שהתרחש, היה בעצם בתום מלחמת העולם השנייה. בתום מלחמת העולם, אם אנחנו מדברים על מהפכה חוקתית, אז המהפכה החוקתית התרחשה באירופה, אוקיי? ששם היו מרבית, מערב אירופה, מרבית הדמוקרטיות, ולמה? בגלל הטראומה של גרמניה הנאצית שנבחרה באופן דמוקרטי, בחירות 1933, והמצד על רומא, כלומר מה הטראומה הפשיסטית מאיטליה. אפשר גם לומר, להוסיף לשני ההיבטים הללו שהם מרכזיים בשינוי התפיסה שמתחולל מאז, ואנחנו בעידן הזה, ומה שקורה היום הוא ניסיון בעצם להחזיר את הגלגל אחורה, אני רוצה להיות מאוד ברור. וזה, הייתי אומר, עוד שני גורמים נוספים, הכישלון של הפרלמנטים בין שתי מלחמות העולם, לעצור את הפשיזם ואת הנאציזם, וההיבט הנוסף הוא ההתייחסות הפחות, הפיחות הערכה כלפי החוק, אוקיי? והדבר גרם לכך בעצם שנוצר דגם שהוא, מפרינה נורמטיבית הוא הדגם השליט, כן? של מה שאנחנו מכנים בעצם דמוקרטיה ליברלית. המשבר שאנחנו חווים אותו עכשיו, הוא שבעצם המילים הללו, דמוקרטיה ליברלית, הפכו, לא רק בזיכרון הקולקטיבי, אלא בתחושה הקולקטיבית, למילים נרדפות. דמוקרטיה היא ליברלית, וליברליות יכולה להיות רק במסגרת שלטון דמוקרטי, כלומר של שלטון העם. מה שאנחנו חווים עכשיו, וזה המשבר הגדול, okay? שפתאום מתחדשים, ולא רק בישראל, אנחנו מדברים תמיד על הונגריה, טורקיה, פולין, בעצם יש מי שבא ו... מאיר אותנו קצת מהתרדמה שבה היינו שרויים, ובא ואומר, רגע, אפשר להיות דמוקרטיה, ודמוקרטיה לא חייבת להיות ליברלי. וזה המתח הגדול. עכשיו, ברור שבשינוי הזה, אז באמת ניתן, בעצם אני אגיד את זה בצורה כזאת, מה שהיה, זאת אומרת, כאשר ארצות הברית הייתה בעצם במיעוט מבחינת הדגם הדמוקרטי, אז בעצם במרוצת הזמנים, ב-50 שנה האחרונות, בעצם כל הדמוקרטיות שהדגישו את עליונות הפרלמנט, בעצם העתיקו והלכו בעקבות הדגם האמריקני, והקימו מוסדות, אז לא בהכרח בית המשפט העליון, אגב, לא בהכרח שופטים, הרי ביקורת שיפוטית, על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים בביקורת שיפוטית, אנחנו מדברים בעצם על מנגנון שבו רשות אחת יש לה את הסמכות לפסול חוקים. עכשיו, בצרפת למשל, שוב אני חוזר לצרפת, מדובר בגוף שאנחנו מכנים אותו מועצת החוקה, המועצה הזאת לא מורכבת משופטים כלל. מאנשים שממונים, חלקם על ידי הנשיא, חלקם על ידי הסנאט, חלקם על ידי האספה הלאומית, משתתפים בו נשיאים שהם עדיין בחיים, והם מוסמכים לפסול חוקים.
או סעיפים של, של חוקים. עכשיו, הדגם הזה נהיה שליט, ומה שאנחנו חווים עכשיו, כן, פתאום אנחנו מגלים שעבור רבים מאוד בציבור, דמוקרטיה ליברלית, זה לא, זה ביטוי שאפשר לפרק אותו. כאשר 50 שנה אנחנו גדלנו בתוך תרבות פוליטית, שבעצם ראתה את שניהם כביחד, כאינוח. עכשיו, אני רוצה לסכם ולומר שני דברים. קודם כל, במובן מסוים, אני אגיד משהו קצת פרובוקטיבי, אולי גם לעורר את הדיון, יריב לוין ושמחה רוטמן קרובים במידה רבה יותר לדוד בן גוריון, שלא היה מעוניין בחוקה, שלא היה מעוניין בביקורת שיפוטית. כי הוא היה, אבל נכון, וזה ההבדל, לכן אני לא שם אותם בעבד. ההבדל הוא שבן גוריון, למעט כמה חוקים כמו חוק נכסי נפקדים, נהג בריסון עצמי. נכון, אין ביקורת שיפוטית עלינו, אבל אנחנו ננהג בריסון. החשש הגדול הוא שבעצם יש לנו עכשיו בעצם מי שרוצה לחזור לימים הללו שאין לנו ביקורת שיפוטית, או היא מאוד מוגבלת, או היא כמעט בלתי אפשרית, נכון, הם לא מבטלים את הביקורת השיפוטית, הם רק הופכים אותה כמעט לחסכת סיכוי להתממש. וכמו שציינת, בשעה שיש מיליונים של אנשים שהם נתינים של המשטר הישראלי ואין הם חסרי זכויות. יותר מזה, ופה לא הזכרנו את זה ואולי נסיים בכך, הרי כשאנחנו מדברים על ביקורת שיפוטית, אני בטוח שכל הציבור ששמע אותנו בעצם הבין שאם זו ביקורת שיפוטית היא בהכרח ליברלית, אבל יכולה להיות גם ביקורת שיפוטית שתהיה שמרנית. ולכן אני מסכים עם הדברים, רוב הדברים שאמרת, אולי אפילו עם כולם, רק שכאן כן יש התנגשות. וניסתה למה הם פרטנרים. הם פרטנרים כשהפרלמנט נוהג בריסון עצמי, ואז הוא כן רואה את תפקיד הרשות השופטת, כמי שלפעמים מוסמכת לבוא ולהגיד, עד כאן, זה צריך לעצור. הבעיה הגדולה, האתגר הגדול בפניו אנחנו ניצבים, הוא שהכנסת הזאת במיוחד מצהירה בריש גלי שהיא לא ליברלית, שהעקרונות הליברליים לא מקובלים עליה. עכשיו, זה היה יופי אם היו לנו באמת שתי הרשויות הללו, כי צריך להבין, הרשות השופטת היא פוליסי מייקר, אני יודע שזה לא נשמע טוב, זה לא שהיא פוליטיקאית, זה לא שיש שם מפלגות, אבל היא כן מעצבת מדיניות. אבל היא נמצבת היום, זאת אומרת, המצב יכול היה להיות כמעט אידיאלי, אוקיי? באיזון הזה שבין דמוקרטיה וליברלים, אז יש לנו כנסת שהיא באמת דמוקרטית, כלומר, במובן של שלטון העם ושלטון הרוב ותו לא, אבל יש לנו רשות שופטת שהיא כאן כדי לייצג את ההיבט הליברלי. זו הסכנה שבה אנחנו נמצאים. במקום ששתי הרשויות, הרשות השופטת היא לא רק, היא לא מגן העיקרון הליברלי. היא עושה את האיזון בין עיקרון הייצוג, עיקרון הריבונות של הפרלמנט והמסורת הליברלי. המצב שאליו אנחנו נקלענו אליו הוא מצב שבו תהיה לנו כנסת, יש לנו כנסת, ראו את החקיקה היום, שוללים אזרחות, ואין גוף שיבוא ויגיד האם זה אפשרי או לא. יכול להיות שהם יעשו את זה עוד, כי עוד אפשר. ולא משנה מה תהיה התשובה, אגב. והמפרינה הזאת, ואני אסכם עכשיו, הבעיה של צמצום הביקורת השיפוטית, תמונה בשני היבטים. ההיבט הראשון הוא, תראו, עיקרון הרוב בעצם משדר שהחקיקה תבטא באמת את מה שהרוב רוצה. אבל מה קורה עם המיעוט? והמיעוט הוא גדול, אנחנו לא על מיעוט, השמאל, מרכז, מפלגות ערביות, הם לא על זה מיעוט זניח. וזה נכון שב-20-30 שנה האחרונות הוא מצא חלק מן הסיפוק שלו בהחלטות של בג"ץ.
פסק דין מילר, פסק דין דנינוביץ', פסק דין, כלומר, לא, לא מעט, כן? הפליטים, שאי אפשר לגרש ילדים וכו' וכו'. התחושה הקשה, שחלק מאיתנו, לא מרבית, אבל חלק גדול, הוא שבעצם את ה... יכולנו לחיות במדינת ישראל, משום שידענו, אוקיי, הממשלה עושה בעצם את, משרתת את טובת את הרוב, בנושא התנחלויות, בנושאים שונים כלכליים וחברתיים ואחרים, אני לא אפרט, בנושא של מבקשי מקלט, אבל יש לנו את הסעד הזה, שלעיתים, לא קרובות אגב, אבל אנחנו יודעים שהעיקרון הליברלי ימצא את עצמו, יבוא לידי ביטוי בפסיקה. סגירת או צמצום הביקורת השיפוטית בעצם יוצרת מצב, ולכן התחושה של על סף מלחמת אזרחים, שבעצם ציבור גדול מאוד, שהוא לא רוב, אבל ציבור גדול מאוד, בעצם לא יהיה לו את המעט ההחלטות הללו שעליהם הוא יוכל להגיד, טוב, אוקיי, זה לא בדיוק מה שהממשלה לא משקפת את דעותה, אבל לפעמים אני מקבל את הסעד הזה, גם אם זה לא נוגע לי אישית, אבל זה מאפשר לי את ה לחיות ככה עם ההחלטות הללו. והדבר האחרון שאני רוצה לומר, שצמצום הביקורת השיפוטית בעצם יביא לכך שזה לא רק בגץ לא יוכל לקבל החלטות, זה יותר מזה. בגץ הוא פחות חשוב בפסקי הדין שהוא קיבל, חשיבותו העליונה הייתה בכך שהרבה דברים שהמחוקק או הזרוע המבצעת רצו לעשות, הם בעצם לא עשו, כי אמרו בגץ יתערב ובגץ יפסול. כלומר, אני פחות חרד מזה שלא יהיו פסקי דין עוד שיכובדו, כי הרי בגץ לא יכול לאכוף פסקי דין, הוא רק יכול לפרסם אותם. אני חרד יותר מזה מה שהיה בתוך הראש של אי אפשר לעשות את זה כי בגץ לא ייתן ולכן לא כדאי להיכנס לנתיב הזה, הדבר הזה בעצם יוסר. תודה רבה. תודה רבה דניס, תודה רבה יובל. אנחנו הערכנו קצת יותר מכפי שאני אמרתי בהתחלה, אבל היה מעניין ולא רציתי לעצור אתכם. יש די הרבה שאלות והערות בצ'אט, אז אני אנסה קצת מהבקרה ברעננה, אני מבקשת לאפשר גם לאנשים לפתוח את המיקרופונים, למי שירצה, ואז כל אחד יכול לפתוח לעצמו. אני אקרא קצת ואני אשאל גם אם יש מישהו מהקהל שרוצה לדבר. אז יש לנו כאן שאלה, מדוע הדמוקרטיה במובן הפורמלי הרזה צריכה להיות דווקא ישירה? יובל, אתה רוצה להתייחס? תעשה אנמיוט. כן, קודם כל אני רוצה להביע את מחאתי על זה שרוב השאלות בצ'אט הן על הנושאים המרגשים ולא על ההבחנות הפילוסופיות כמו מושגים עבים ורזים. הנה, אבל יש. לא, היו גם, הייתה מישהי שכן, היו קצת. למה, מה הקשר? הרעיון פה הוא סוג של דגם או פרדיגמה כזאת שיש לאנשים בראש, לא רק גם לאנשים שכותבים בתחום, שבו הדגם לדמוקרטיה הוא דמוקרטיה ישירה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להחליט באספה על כל דבר, כי יש יותר מדי מאיתנו, והיום צריך לעבוד, וכל מיני דברים שלא מאפשרים אספת עם אחת, אבל בעצם יש לנו דמוקרטיה פרלמנטרית היא קירוב של דמוקרטיה ישירה, ובכך היא מממשת באופן הטוב ביותר את העיקרון הרובני. כן? כי הרי מה ש... דמוקרטיה יש מהסוג הזה, דמוקרטיה רזה רוצה, זה לממש את העיקרון הרובני ואין בלתו, כן? נעזוב רגע את השאלה איך אפשר לחשוב ששלטון כזה הוא לגיטימי, אם כל מה שהוא עושה זה שלטון הרוב, אבל
זה מה שהוא רוצה לעשות. ואז אלמנטים של דמוקרטיה דיונית, או שהם אופן ליצור רצון כללי מעבר להכרעת הרוב, או של דמוקרטיה השתתפותית ממש, זאת אומרת כזאת שנותנת כוח לקהילות ולקבוצות שונות, במקומות עבודה, בשכונה, ומבזרת, הם או מתנגשים עם העיקרון הרובני, או סתם לא נובעים ממנו. כלומר, אתם רוצים לעשות רובעים וזה, תעשו. אבל זה לא במהותה של הדמוקרטיה לנסות ולייצר, למשל, דמוקרטיה השתתפותית ברמת הרובעים, לא ברמה העירונית אפילו, אלא ברמה רובעית, כן? המושג העבה של דמוקרטיה אומר, רגע, אנחנו רוצים כמה שיותר, אנחנו רוצים סוג של פלורליזם, אנחנו רוצים שאנשים ישלטו בגורלם, אנחנו רוצים פה מימוש של ערכים כמו אוטונומיה של גם קבוצות וקהילות, ואז למשל לתת לאנשים כוח לקבוע לגבי תקציבים עירוניים באופן משמעותי, הופך להיות לפחות משהו שאם הוא לא נובע לגמרי, יש לו זיקה לרעיון של דמוקרטיה עבה, ועוד שבדמוקרטיה רובנית, גג זה אוקיי, nice to have, אבל זה גם nice to have גשם בזמן. בעיתו. תודה יובל, לפני שאני ממשיכה עם השאלות בצ'אט, יש מישהו בקהל שרוצה לשמיע שאלה, ואני רואה את, לא יודעת איך לבטא את השם. צביקה אופר. צביקה אופר, אז זה זד. אה, נו, לא יכולתי, אהלן, הייתי צריכה להכיר אותך, כן. אוקיי. כן, בבקשה. אני רוצה להתייחס רגע לשני דברים, אחד שאמר יובל, סליחה שאני משתמש בשמות כדי שאני לא אבלבל, השמות ולא תארים, ודניס. בסדר, בסדר, יש לי בעיה עם הרשימה של דמוקרטיה אחד, שבה נכנסים זכויות מיעוטים וזכויות הפרט וכל הדברים, כשבעצם דווקא דניס הכניס את המושג ליברליזם לתוך הסיפור, ואני חושב שבאמת אנחנו מבלבלים לחלוטין את המושג דמוקרטיה, לא, אנחנו זה לא הפורום אלא בכלל, בין דמוקרטיה וליברליזם. כלומר, דמוקרטיה זה אומר שיש לנו בחירות שבהן משתתף כל העם, והמפלגה או הקואליציה שמקבלת, יוצרת את הרוב, היא זאת ששולטת ברשות המבצעת, ובעצם היא זאת שכנראה גם תשלוט ברשות המחוקקת. לעומת ליברליזם, שזה נוגע לכל הזכויות, מה המדינה רוצה לשמור על כלל האזרחים במדינה, או על חלקם, מה היא מונעת, מה היא מונעת, כלומר ליברליזם במובן הטהור שלו, זה בעצם שוויון זכויות מלא לכל האזרחים, בלי הבדל דת, מין, גזע, צבע וכדומה. עכשיו, בסופו של דבר, גם משטרים טוטליטריים, ואם אנחנו ניקח את הדוגמה המוגזמת, היטלר עלה בבחירות דמוקרטיות לשלטון. מה שהוא עשה אחרי זה, זה כבר סיפור אחר. עכשיו, הבלבול הזה שבין זה שאנחנו תפסנו תמיד את הדמוקרטיה כמחייבת ליברליזם, זה, אני מסכים עם דניס, זה איזשהו בלבול שנוצר עם הזמן, אבל מה שקורה היום במדינת ישראל, נכון לעכשיו, זו דמוקרטיה. זה שהולכים ופוגעים בליברליזם, למעשה אנחנו פוגעים בליברליזם לאורך כל ימי המדינה, מקומה, בלי קשר לימין ושמאל, אני לא חושב שיש פה עניין של ימין ושמאל. נכון שימין מקובל כמי שפוגע בזכויות מיעוטים, זכויות פרט וכאלה, אבל אני חושב שאנחנו צריכים בהחלט, מה שקורה פה היום וגם בשיח הציבורי הכללי, שלא לדבר על השיח הפוליטי, כי בשיח הפוליטי רוטמן... צביקה, אני צריכה לבקש ממך לקצר, כי אולי אתה מדבר וגם יש עוד דברים בצד. למעשה, רוטמן הוא מקרטיסט. עכשיו, הוא דמוקרט. זה שהוא לא ליברלי,
זאת הבעיה, ואני חושב שאת זה צריך להדגיש, שאנחנו הופכים, זה שאנחנו הופכים למדינה דיקטטורית, זה ברור, כי יש פה מישהו שבכל הכוח רוצה להיות דיקטטור, הוא אוהב את אורבן, לצורך העניין. אין לזה קשר עם הליברליזם, הוא היה מוכן לעשות כל מיני דברים אם ייתנו לו לשלוט. אז לכן אני חושב שהדגש הזה, וזה בעצם מה שאני רוצה לומר, בין ליברליזם ודמוקרטיה הוא לב ליבו של העניין. תודה, תודה צביקה. כן, דניס, אתה רוצה להתייחס? אני אענה בקצרה. תראו, העיקרון הדמוקרטי בעצם נולד, נוצר, בניגוד למלוכה. כלומר, לא יהיה עוד מלך שהוא מקור הסמכות, אלא אם כן הוא מלך חוקתי ואז יש איזונים אחרים, אלא בעצם השלטון נמסר בידי אנשים שיבחרו על ידי העם. זו ההגדרה הפורמלית, וזה כמובן הבדל של שמיים וארץ, אני לא מזלזל כי הוא זה בהבדל החיוני והחשוב שבין משטר שנבחר על ידי כלל האזרחים, לבין שלטון שאיננו נבחר על ידי כלל הציבור. הדמוקרטיה הליברלית בעצם מה היא אומרת? כמו כל השיטות האחרות היא אומרת, החלוקה הזאת בין שולטים ונשלטים היא הכרחית. הדמוקרטיה לא, רק האנרכיזם בעצם בא ואומר, לא, החלוקה הזאת בין שולטים ונשלטים היא לא בסדר. הדמוקרטיה הליברלית באה ואומרת, אוקיי, אנחנו חייבים להפקיד סמכויות בידי השלטון, בידי הרשות המחוקקת, בידי הרשות המבצעת, אבל בה בעת שאנחנו הפקדנו בידיהם סמכויות, אנחנו חוששים לא רק מן ההמון, אנחנו חוששים משימוש לרעה בסמכות. עכשיו רבותיי, אנחנו מכירים את זה בכל מוסד, בכל מקום, במפעל, באוניברסיטה, בבית ספר, בכל מקום, מי שבידיו הסמכות, בדין אנחנו חוששים שהוא יעשה שימוש לרעה. וכל התפיסה הליברלית סיפקה בעצם עוגנים, איזונים, כדי להבטיח שהשימוש הזה לא יהיה לרעה. ואני אציין רק אחד מהם, כי אני לא רוצה לפתוח בהרצאה אחרת. למשל זה שאנחנו אומרים שכהונה של פרלמנט הוא לארבע שנים, או חמש שנים, תלוי במדינה. בעצם אנחנו אומרים, הנה, אנחנו רוצים להבטיח שזה לא זה. והדבר השני, אפרופו הביקורת השיפוטית, זה שבעוד שממשלה וכנסת, בדין הם קשובים לציפיות של הציבור, ולא משנה מהן הציפיות הללו, אנחנו אוהבים אותם או לא אוהבים אותם. בית משפט, שופטים, בעצם מגינים על ערכים על זמניים, צדק, שוויון, חירות, הם לא נבחרים, הם לא זקוקים לעשות, לשרת את הציבור, כן, אבל לא לרצות את, להקשיב, להיות קשובים למה שהוא חושב באותו רגע, באותו זמן נתון. ולכן החשיבות, לכן שני המושגים משלימים זה את זה. דמוקרטיה בלי ההיבט, עכשיו השאלה, ובזה אני אסיים, השאלה הגדולה היא, האם דמוקרטיה אי-ליברלית, כמו שאנחנו מכנים היום בספרות המחקרית במדע המדינה את סוג המשטר הזה, שהוא דמוקרטי כי הוא נבחר על ידי הציבור, ולא מזייפים את הבחירות, אוקיי? תודה. מתי אנחנו נוכל לקבוע שהוא חוצה את הקו, ושבעצם הוא כל כך אי-ליברלי, שאפילו המושג דמוקרטי כבר אפילו לא תקף לגביו. תודה, דניס. אני רוצה לקרוא עוד שאלה. דוקטור סלים ברקה, אני לא בטוחה שאני מבטאת נכון. אני מניח שהכוונה שלך, אני חושבת ליובל, גם לביקורת חוקתית, למען הדיוק. האם הדיון אינו בעצם על איזונים בין הרשויות? הרי מדינות דמוקרטיות יש, הרי במדינות דמוקרטיות יש כמה גופי איזון, כמו פיצול הרשות המחוקקת, משטר נשיאותי, הפרדה עמוקה של הרשויות, הכפפה לחוקה, למשל EEC, יובל. כן, תודה. אני גם אתייחס תכף ממש בקיצור למשהו שנאמר קודם, אבל קודם התשובה, קודם כל, כן,
זאת אומרת, כשדיברתי על ההקשר, ובאמת דיברתי על זה ממש בקצרה, אני מקווה שתהיה לי הזדמנות לעשות את זה בעתיד הקרוב עוד מעט, נתתי באמת דוגמה אחת, אין ספק שמכלול ההסדרים החוקתיים וחלוקת הרשויות צריכים להישפט כפרצוף אחד, כן? זאת אומרת, כאיזשהו סוג של מכלול שכולל את ההיבטים המוסדיים והחוקיים, ויכול לכלול כל מיני נסיבות חברתיות, כלכליות, אתניות ומדיניות אחרות, רק לאורם אנחנו יכולים לעשות שיפוט, במובן עכשיו לא של בית משפט, אלא של שיפוט של התבונה, ולבוא ולומר האם הביקורת השיפוטית משרתת את תכליתה, כאשר אנחנו מקבלים את, לפחות את התכלית הזו, זאת אומרת של הגנה על זכויות כמשהו שיש להגן עליו. אז מהבחינה הזאת אני מסכים איתך לגמרי, זאת אומרת, אם יש שני בתים של פרלמנט, או אם יש איזשהו בית דין לחוקה שהוא אזורי, או רב מדינתי, או של איזה ארגון, או משהו מהטיפוס הזה, גם אז. לגבי חוקה כתובה, אני חייב להודות שאני לא מהאוהדים הגדולים של חוקה כתובה, אני חושב, שעקרונות חוקתיים או חוקה, אני ריאליסט לגביהם, זאת אומרת, אני חושב שהם קיימים בכל מקרה, ואני לא בטוח שחוקה טובה היא מקור טוב בשבילם, היא נותנת משקל יתר מבחינות מסוימות, בוודאי בכל הנוגע לזכויות, לדורות קודמים, או לדור שלנו על פני הדורות הבאים, וזה זאת בעיה שאפשר לדון בה בפעם לגמרי אחרת, אבל השאלה אם חוקה כתובה או לא, היא שאלה מעניינת בפני עצמה. דבר אחרון, רק לענות למה שנשאר על ידי אופר, לגבי המושגים האהבים והרזים, אני רוצה להדגיש, כי אני באמת, אתה העלית נקודה חשובה, וזאת נקודה מכרעת, מה שמעניין אותנו בשאלה אם משהו דמוקרטי או לא, קשורה לזה שדמוקרטיה זהה לשלטון לגיטימי. אחרת זה לא היה אכפת לנו. לכן דרך אגב אני חושב שדמוקרטיה היא ליברלית בשביל מדע המדינה, זה מושג טכני, מילולית זה אוקסימורון, כי אני חושב שדמוקרטיה היא דמוקרטיה אחד, ודמוקרטיה אחד לא יכולה להיות אי ליברלית, היא לא חייבת להיות לגמרי ליברלית, אז תלוי מה אנחנו מתכוונים בליברליזם, היא לא יכולה להיות אי ליברלית, זאת תהיה סתירה, כי יש אלמנטים של הגנה על זכויות שהם חיוניים לדמוקרטיה במובן שמעניין אותנו, אותנו מעניין שלטון לגיטימי, שלא תהיה עריצות, שלאנשים לא תהיה לגיטימציה לקום ולמרוד ולהגיד, אני לא יכול, מה פתאום אני, כן, יש פה עריצות רוב, עריצות זה, לא משנה איזה סוג של עריצות, יש כאן עריצות זה, זו השאלה שמעניינת אותנו. ואני חושב שזה דבוק למשמעות של דמוקרטיה, אני לא רוצה להפוך את זה לדיון בסמנטיקה, כי, אבל אני חושב שזה מה שצריך לזכור, ואז כשאומרים, אבל זה דמוקרטי כי זה שלטון הרוב, אבל זה, אתה יודע, גם השלטון, גם איזה שלטון היום ונורא יכול להיות שלטון הרוב, זה לא דמוקרטי במובן שמעניין אותי. דניס הזכיר בצדק רב, שאחרי מלחמת העולם השנייה, הפרובלמטיקה הזאת הפכה למאוד גלויה. כן? זאת אומרת, אם יש לך איזו תקופה שאתה חושב ששלטון העם, או שלטון, הוא מיני ווי, גם שלטון לגיטימי והוגן, ומעצם היותו רוב, התקופה של מלחמת העולם השנייה הבהירה שאזהרות וחרדות שונות לגבי האופציה של עריצות הרוב הן לא אפשריות תיאורטיות אלא גם ממשיות. תודה יובל, אני רוצה לפחות עוד שתי שאלות פה לקרוא שתי אמירות אולי. עידן ביטון אומר היופי בדמוקרטיה היא שהיום אתה רוב ומחר אתה מיעוט, שירה שחוזרת על עצמה בכל מקום, ולכן אין עריצות הרוב. אין עריצות הרוב בדמוקרטיה לאורך זמן. זאת אמירה, ועכשיו יש שאלה, שנראה לי, אולי נסיים איתה. אני יכול להתייחס, יהודית, למשפט הזה שאמרת. כן, כן, בבקשה, בבקשה. אני רוצה להגיד משהו. 75 שנה למדינת ישראל, אנחנו חוץ מתקופה מוגבלת יחסית בשנות ה-90 ושנות ה-2000, אנחנו לא כל כך טובים בחילופי שלטון. היה 28 שנה שלטון מפא"י עבודה מערך,
עכשיו שלטון ימין מי בעצם מ-77 למעט שלטון רבין, שלטון ברק, ממשלת ברק, ממשלת רבין וכולי, אני חושב שכל הדיון הזה, וזה חשוב להעמיד את זה בהקשר שלנו, כלומר ההקשר המקומי, הוא לא היה לובש את הפסים הללו שתיארנו אותם, שמאירים אליהם, לו התחושה הייתה קיימת בשני המחנות, שאוקיי, הפעם הם שולטים, בפעם הבאה זה יהיה שלטון אחר. אני חושב שעוצמת ההתנגשות, עוצמת החרדה או הסיפור, כן? התחושה הזאת שאפשר לעשות כל דבר, נובע בדיוק מזה, שנראה שבגלל היבטים דמוגרפיים וכו', ואני לא ארחיב, אתם מבינים על מה אני מדבר, סביר להניח שהממשלה הזאת המכהנת תכהן עוד הרבה שנים, אלא אם כן התרחש אסון דוגמת מלחמת יום כיפור, כלומר משהו שדרמטי, ולא, זה יכול להימשך, וזה מה שמחדד את ה... ולכן הריצות הרוב. כי אם היינו בראש שלנו מעלים על הדעת, כן, הממשלה בצבע כזה, זה עשור, ולאחר מכן זה מתחלף, כמו שקורה בארצות הברית, כמו שקורה בגרמניה, כמו שקורה בצרפת. אני לא חושב שהוויכוח הזה היה לוהט כמו שהוא לוהט אצלנו כרגע. אני רוצה להגיד עוד משהו, שנייה יהודית, כן. אני יכול כן, ממש כן. קצר. כמו זאת שאלה נהדרת, בעיקר היא לא נכונה, הבעיה בטענה הזאת כמובן היא שיש מיעוט מובנה. עכשיו, זה מעלה נקודה, אחד הדברים החביבים עליי בתיאוריה דמוקרטית הוא הרעיון של הגרלות. בעצם הדרך הכי הוגנת לחלק כתובים, נניח שאני שייך למיעוט של 40%. אז יש לי 40% כביכול סיכוי לנצח בבחירות, אבל אני מפסיד תמיד. עכשיו, אם אנחנו רוצים הגינות וסיכוי שווה, אנחנו צריכים, למשל, שהכנסת תיבחר או באקראי נבחר 120 איש, או שנבחר 120 איש באקראי והם יבחרו כנסת, נניח אם אנחנו חושבים שפוליטיקה זה מקצוע. אבל בכל מקרה, אלמנט הגרלתי נותן את ה... מדגיש את העניין שיש פה פער בין מה שדמוקרטיה מייצרת לבין חלוקה הוגנת של הסיכויים וההסתברויות לזכות, וכאשר אנחנו מבינים שיש לנו מיעוטים מובנים, אז אנחנו מבינים גם שזאת לא אידאליזציה טובה, זאת אומרת, אנחנו לא, זה לא כמו הגרלה אבל לא מושלם, זה סיפור אחר. ומה אם בג"ץ יפסוק לחלק את האיברים של חיליק? הרוב מורכב מכל כך הרבה מיעוטים, וכולם מעוניינים שיהיו זכויות אדם. כן, ברוב המקרים, הרוב שמר על זכויות המיעוט, ודווקא הבג"ץ דרס זכויות אדם. נכון? לא במיוחד, אבל אנחנו מדברים על תכנון מוסדי. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לעשות יותר מאשר לבנות וליצור מוסדות שיהיו סבירים, reasonably good enough, כן, כדי לעשות את מה שאנחנו מצפים מהם. הכנסת לא מייצגת באופן מושלם, למשל. יש גירעונות דמוקרטיים, אנחנו מודעים לכך. יכול להיות שהרוב הגדול של הציבור יהיה מעוניין בכל מיני דברים, בתחבורה ציבורית. תחשבו על נושאים, לא הנושאים בראש סדר היום, אבל שיכול להיות לגביהם כמעט קונצנזוס די נרחב, אבל אין אפוטרופוס פוליטי בגלל המערכת שמשתלם לו או טוב לו, נכון? אז יש גירעון דמוקרטי. עכשיו, הכנסת עדיין בנויה לא רע כדי לייצג, אפשר לחשוב על פרלמנטים יותר מוצלחים או פחות מוצלחים, זה דיון בפני עצמו. בית המשפט בנוי או אמור להיות בנוי כדי להגן על זכויות אדם וזכויות מיעוטים. כמו שהזכיר פה מישהו בהערות, אפשר לטעון שלפחות בכל האמור בציבור הפלסטיני ובוודאי בשטחים, הוא נכשל באופן די ספקטקולרי מסיבות די מובנות, ואין פתרון מבני פשוט לדבר הזה בנסיבות, זאת אומרת, זה לא משהו שקל לפתור אותו, אבל באופן כללי, כשאנחנו יוצרים מוסדות, ויש אתוסים למוסדות, ויש אופני הצדקה מתקבלים בהם, זאת אומרת, אין לנו דרך יותר טובה מאשר הסוג של התמקצעות וחברות שעוברים חברי כנסת, ועוברים פקידי ציבור, ואנשים בשירות המדינה, או שעוברים שופטים, וכל אחד מהם הוא אחר, הוא סיפור אחר, ומוסד אחר, ומה נחשב להצדקה הוא אחר, ואנחנו רוצים שמה
מאפשר קידום או בולם קידום או אחר. מה שגורם לערעור להתקבל או לא להתקבל יהיה אחר. אין לנו, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר יותר טוב מאשר לעשות את הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות, כן? אבל זה שזה לא מושלם לא אומר שזה כלום. תודה רבה. תודה רבה לכולם. אני כמובן לא יכולתי לעבור על כל השאלות, היו פה רבות. תודה לקהל הממושמע אבל ערני. אני רוצה להזכיר שאנחנו נקיים עוד שלוש, לפחות פה יש לנו בתוכנית עוד שלושה מפגשים כאלה. בשבוע הבא זה יהיה ביום שלישי, בשבוע אחרי זה ביום רביעי, ואחרי זה שוב ביום רביעי. אז מקווה שהיה לכם מספיק מעניין, ושאתם תגיעו ויגיעו עוד לשמוע את הדברים שיהיו לנו, שנוכל להשמיע. תודה רבה, ערב טוב, לילה טוב כבר אפשר לומר. תודה לכולם ותודה לך ותודה לדניס. תודה לכם. להתראות, ביי. להתראות, תודה רבה. תודה לבקרה ברננה ולשי לוי וציטו, שבלעדיהם לא היינו יכולים לארגן את זה. נכון מאוד. להתראות. להתראות.